עוד תשובה מעניינת שהגימטריה של ערנו ולא אתה עם האותיות מילים היא תפשין פי א', כן? מיד נראה את זה. והפילי פעים שגם הדילוג 5799 זה אי תפשין ע"ט שהייתה משנה ראויה. בכל זאת, נצטרך להוסיף את האותיות. אם כן, לפני זה נראה באמת את הגימטריה המעניינת. אם כן, נראינו ולא אתה, במדבר כבדלת י' ז', אז הראינו ולא אתה עם האותיות והכולל 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, אז לא, בלי הכולל. נו, הפסדנו כנראה תאריכים קודמים ולכן היינו צריכים לחכות לתפשין פי א'. מעניין, ורואים פה גם שהדילוג מראה שהצורה הזאת היפה ביותר, בעצם הכל מקביל באמת לתפשין ע"ט, אז שנה מאוד ראויה, הפסדנו אותה, לא עשינו תשובה. אם כן, זה עדיין יוצא, בכל 5,871 יצא יפה גם, יצא בצורה קצת לא ישרה, אבל זה יצא. כל זה מעניין ביותר שרואים פה את הדילוג בדיוק בשנה ראויה. זה הרפואה מעניינת. והגימטריה שראינו ולא אתה, באמת גימטריה שמראה שבתוך השנים האלה, שלראינו ולא אתה, אם זה גימטריה פשוטה, עם מילים או תיאות, היינו יכולים לזכות למשיח. רק לא הייתה תשובה, לא שמרנו את המצוות. מה שכתוב זה, שמרת את מצוות השם לוקח, לך דרכיו לראה אותו. לא, זה לא היה לצערנו, לכן צריך לחכות לאליהו ומשיח. מעניין, מופיע פה משיח בהגבלה, כמובן, כן, בתפשין פא', מופיע עוד פעם מעניין, משיח בתפשין פא', ובן ישי, מאוד מעניין. נו, ייתן השם באמת שנעשה כבר תשובה, באמת נזכה לגאולה השלמה. כל התופעה מעניינת מאוד, שבאמת מה שאמר בלעם לבלק, אני רואה את העתיד, הכי תימים כפי שכתוב, אבל לא אתה, עכשיו לא, אין לך מה לדאוג. אם כן, מעניין, הראינו בו לא אתה, מרמז בעצם רומז בשנים שיכולים להיות שנות גאולה, מה שהפסדנו, את הגימטריה הפשוטה, עם המילים, ועכשיו זה לחכות עם האותיות, דוגמה מאוד מעניינת. כמו דברים אחרים שראינו, בכל טבלה מפליאה, רואים אותה את היופי שלה, ממש הגבלות, ובדיוק הפסוק הנכון, שמדבר על הגאולה העתידית, הראינו ולא אתה, השראינו ולא קרוב, דרך כוכב מיעקב, קרוב משבט מישראל, ידוע, כפי שמסברים אורחיים ואחרים, ממש, כל התהליך של הגאולה פה מופיע, כן, טבלה חשובה, משמעותית ביותר, וכפי שאמרנו, נו, נקווה כבר שנשמור את המצוות כמו שצריך, נלך יותר אחרי השם, אל יראת השם, ואז נזכה באמת למשיח ואליהו שיבואו ויגלו אותנו.